בינתיים אנחנו קופצים חזרה רגע למוצקין. ליאור אלחי נמצא בזירת האירוע. ליאור, אנחנו איתך. בוקר טוב, עטילה. אנחנו נמצאים ברחוב זבולון עמר בקריית מוצקין, ממש במקום שבו נרצחו אמש שומי איסקוב ובנו פאר בן ה-20. אם אנחנו נוריד את המצלמה לכאן, אנחנו נראה זה ממש המקום שבו האב והבן הכנו את המכונית אתמול סמוך לשעה 22:00, כאשר אלמונים, על כך יש מחלוקת, או רכובים על גבי קטנוע או בתוך מכונית, התקרבו לרכב שלהם ופשוט ירו בשניהם מטווח קצר וגרמו למותם. הקולות ששמענו פה אתמול היו קולות שבר, זעקות של בני המשפחה. האם, שאשתו של שומי ואימו של פאר, לא ידעה את נפשה מרוב צער. שוחחנו לפני זמן קצר עם כמה בני משפחה של משפחת איסקוב. הם מתקשים לקבל את רוע הגזרה הזאת, וכפי שאמר לי אחד מבני המשפחה, אם האב אולי היה חשבון כזה או אחר על עברו, אבל למה פגעו בבן, בחור בן 19, בחור בן 20, בחור מאוד מאוד צעיר, למה היה צריך לפגוע בו? כל חטאו היה שהוא פשוט היה עם אביו באותו הזמן. חקירת האירוע הוטלה על היחידה המרכזית של מחוז חוף. משיחות שאני ניהלתי עם כמה קציני משטרה, קיבלתי את התחושה שאין להם יותר מדי כיווני חקירה. כמובן שהחקירה הזאת ינסו לבדוק קשר לאירוע רצח הכפול מאמש, לאירוע החמור שהתרחש בעיר נהריה לפני יותר משבוע, שבו התפוצץ מטען חבלה במכונית פרטית וגרם לפציעתם של שני בני משפחה של העבריין מיכאל מור. עד כאן וחזרה לאולפן. תודה רבה ליאור אלחי על הדיווח הזה מזירת הרצח אמש במוצקין.